אנשים, כאן עמית, והיום יש לי סרטון קצר על תוכנה בשם Space Sniffer. התוכנה Space Sniffer נמצאת בקטגוריה של תוכנות שמראות לכם איך אתם משתמשים במקום שיש לכם במחשב, וככה אתם יכולים לראות איך לשפר את המקום, ומה תופס יותר מקום ממה שהייתם רוצים. הסיבה שאני אוהב את התוכנה הזו יותר מכולן בתחום, היא שהיא Executable, ולא צריך להתקין אותה על המחשב. מומלץ לפתוח את התוכנה כמנהל מערכת, כדי שהיא תוכל לגשת לכל הכונן. אוקיי, אז לאחר פתיחת התוכנה, התוכנה מבקש לבחור כונן. אני אבחר ב-C, כדי שלא ייקח לתוכנה יותר מדי זמן. התוכנה ישר תקרא את כל הרג'יסטרי של המחשב, ותראה לי שבטלפילד 4, כולל פרמיום, לוקח לי את רוב המקום ב-SSD, שזה כמעט 56 ג'יגבייט. לתוכנה יש כמה אופציות נחמדות, שאין להראות גם בלוק של שטח פנוי, לסווג קבצים לפי סוג, להראות יותר תיקיות, או פחות תיקיות, ולרענן את הקריאה של הכונן. אפשר גם להיכנס לתיקיות ולראות מה יש בכל תיקייה, אם התצוגה העליונה לא נותנה מספיק מידע. וזה הכל. בסך הכל, אני נורא אוהב את התוכנה הזו, ואני משתמש בה כדי למצוא קבצים גדולים שלא נמצאים במקום שלהם, כמו סרטים שנמצאים לי על ה-SSD לדוגמה, ובגלל שהיא executable, אני פשוט מעביר אותה ממחשב למחשב. אז תודה רבה שצפיתם, אשמח אם תשאירו לייק, ואם נשארתם עד עכשיו, תגיבו את המילה בננה. לינק לעודת התוכנה נמצא בתיאור הסרטון. אז שוב תודה, ונתראה בסרטון הבא.